זה שם שנכנס ממש ללקסיקון, ובצדק גמור. הבעיה היא שאנחנו לא נוכל לעסוק כאן, ואני גם לא רוצה לעסוק כאן בכל הסיפור הזה שנקרא יוזף גבלס, ואני לא יודע אם מישהו מכם ראה בזמן האחרון את הביוגרפיה האחרונה שלו, של לונגריך, של פטר לונגריך, שתורגמה גם לעברית, ששמעתי תרוניות מכמה אנשים שהיא כל כך כבדה, הספר כל כך כבד שאי אפשר להחזיק אותו כשקוראים בשקט, בלי שהאצבעות נרדמות, ככה וזה אפס קצהו, מי שמכם ראה את היומנים של יוזף גבלס, את עשרות אלפי הדפים האלה שהוא, האיש הזה כתב כל ימי חייו, נתקל בתופעה משונה מאוד שאנחנו מדברים כאן על האינטלקטואל המבריק ביותר, ברייך השלישי. בלי ספק הוא היה האינטלקטואל המבריק ביותר, דוקטור לספרות, דוקטור לפילוסופיה, דוקטור לספרות, והיו עוד אינטלקטואלים, לא כל כך מבריקים כמו, אבל הוא היה באמת מספר אחד, מצד אחד, מצד שני, אדם ציני לחלוטין, פנאט, שלא היסס לשנות את דעתו ואת דרכו, כאשר זה היה קשור לנאמנות הכמעט מוחלטת שלו, לפיורר, להיטלר, והוא בנה אימפריה שעד היום אנשים שואלים את השאלה, האם הוא היה הגאון, האומן הגדול ביותר בתעמולה, כפי שמייחסים לו, כפי שאורי אבנר ייחס לו, או אחרים ייחסו לו מאז הרייך השלישי, או כן, שמדובר באדם שהצליח לנצל את המשאבים שעמדו לרשותו. אז המחקרים האחרונים, סביב אישיותו של גבלס, אומרים שלא זה ולא זה. הוא היה אדם מוכשר, אבל הוא ניצל, ולא רק הוא, הוא ניצל באמת את המשאבים שעמדו לרשותו, והוא היה אומן במה שנקרא, בתמרון בתוך נבחי הביורוקרטיה והמפלגה הנאצית.